רגע, אני משתוק אותם ישר. אני קודם כל שוכח את הרב ניר. יופי, אנחנו עומדים כאן ביום יום המקודש הזה, יום עצמאות, ביחד מתוך צר לי המקום. מתוך מה שהשם יתברך עשה לנו את הנס בזמן הזה, והוא עשה את הנס בזמן הזה, ועל זה אני רוצה להתכונן איתכם בתקופה הזאת של ספירת העומר, שבה אנחנו הייתי אומר בסוג של זמן מעורבב. הרי ספירת העומר על פניו הייתה צריכה להיות תקופה שמחה, שיש בה, כמו שהרמב"ן אומר, יש בה את הפריסה מפסח עד למתן תורה, זמן שבה, כמו שהרמב"ן כותב בחומש, אנחנו בסוג של חול המועד, שכולו חוגג את החירות, כן? ואין כמו היהודים שיודעים להפוך מסיבה למשהו שיש בה תוגה. וקרה מה שקרה, ככה לפחות זה מוסבר בגמרא ביבמות, שקרה מה שקרה עם תלמידי רבי עקיבא, כידוע, והתקופה נפחה מססון ושמחה לזמן שיש בו כאב וצער. והאמבוולנטיות הזאת, כאילו הטשטוש של מה צריכה להיות האווירה של התקופה, כאילו אנחנו יצאנו בדיוק יצאנו ממצרים, ומיד אתה מפיל עלינו, אסור להסתפר, אסור להתחתן, ועוד הוסיפו והוסיפו מוזיקה ועניינים, כאילו, רגע, מה קרה? כן? ומה שקרה הוא תמון לא רק באופיו של מה שהיה עם רבי עקיבא, אלא מסתבר באופיו של הזמן. ולא רק באופיו של הזמן, אני רוצה לומר עוד יותר, באופיו של עצם הזמן. כי אין לנו תקופה כמו התקופה הזאת במשך כל השנה, שבה אנחנו מתעסקים עם הזמן. הרי הוספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה. אנחנו סופרים ימים. אין לנו עוד דבר כזה שזהו, זה המצווה, ועושים את זה ברוב כוונה ועם הכנות לפני והמשכיות אחרי של תפילות תחנונים ושתקן אותי ותטהר אותי ודברים שאנחנו לא מצאנו אותם גם כן כל כך מודגשים במצוות אחרות, כן, עם הכל, כאילו, זה לא עם אותה תפאורה והקשר כמו מצוות ספירת העומר. זה משהו מאוד, אם הייתי קצת מסתכל מבחוץ, מאוד צריך לעבוד קשה כדי להפוך את זה למשהו. כי בסך הכל אתה סופר, היום הוא כך וכך לעומר. אוקיי, בסדר, כאילו, מה קרה פה? לא, מה שקרה פה הוא משהו כנראה מאוד מאוד עמוק, מאוד משמעותי. אני רוצה לומר עוד יותר, הוא מאוד נוגע בדיוק
הייתי קורא לזה האמביוולנטיות, טוב, אני לא יודע איך אפילו להגיד את זה, השניות הזאת של שני הצדדים שיש בה חוויה של מעבר הזמן, שהוא קובע לנו סוג של מצד אחד סעלה ושמחה שאנחנו חיים, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ומצד שני את העובדה שהזמן עובר ואנחנו בכל טיקטוק של הזמן לא רק גדלים אלא גם מאבדים את מה שהיה לנו עד עכשיו. ובדיוק השניות הזאת היא מאפיינת, זה לא בכדי שאנחנו גם בפרשיות שעוסקות באחרימות השנה ובכל שנה, פרשת אמור ולנפש לא יתאמה בעמיו, זה לא בכדי שהמסכת שעוסקת עם הזמן, מסכת מועד קטן, מחצה הוא לחול המועד ומחצה להלכות אבלות. איך הגענו לו, מה אתה עושה שם עם הלכות אבלות במסכת שעוסקת בחול המועד? טוב, אמרנו, מועד, ובאמת יש בית מועד לכל חי, שם אנחנו כולנו שותפים. זאת אומרת שההתמודדות הזאת היא התמודדות שהיא נוכחת, ואני אומר את זה מפני שההתמודדות הזאת היא נוכחת, הייתי אומר מאוד, גם ביום הזה, שזה לא פעם ראשונה שאנחנו חוגגים את חג העצמאות בהיסטוריה. היה לנו לפני זה חג העצמאות שהוא היה בזמן שהשנה השנית לבואם אל בית האלוהים לירושלים בחודש השני, והחלו זרובבל בן שאלתיאל וישוע בן יוצדק ושאר אחיהם הכהנים והלוויים וכל הבאים מהשבי אל ירושלים, ויעמידו את הלוויים ויעמוד ישוע בנה ואחיו וקדמיאל ובנה בן יהודה, הם כולם עומדים שם, ויסדו הבונים את היכל אדוני ויעמידו הכהנים והמלובשים בחצוצרות והלוויים בני אסף במצלתיים להלל את אדוני על ידי דוד מלך ישראל. זה התקשרות אל מי שהיה מחבר את ההלל, אתה לא חייב להגיד כל פעם, ויענו בהלל ובהודות לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו על ישראל וכל העם, הריעו הריעו תרועה גדולה בהלל אדוני על הוסד בית אדוני. ורבים מהכהנים והלווים וראשי האבות הזקנים אשר ראו את הבית הראשון ביסדו, זה הבית בעיניהם, בוכים בקול גדול, ורבים בתרועה בשמחה להרים קול, ואין העם מכירים כל תרועת השמחה לכל בכי העם, כי העם מראים תרועה גדולה והקול נשמע עד למרחוק. אבל מי ששומע מרחוק לא יודע אם הוא שומע אנשים בוכים או שומע אנשים צוהלים ושמחים. השומע הוא חווה בדיוק את ה... יש לנו על מה לשמוח כאן? על הבית הזה? ביסדו? או שריבונו של עולם, זה מה שאתה הבאת לנו? אנחנו זוכרים את הבית שהיה, אנחנו זוכרים את בית שלמה שהיה בבניין ירושלים, אנחנו היינו בשלמות, ועכשיו זה מה שאתה מביא לנו? באמת, באמת, זה כואב, וזה בעצם כאב שהוא מאפיין כנראה בחודש השני, באמצע הספירה של ספירת העומר, פוגשים שוב את הלמחצה ולמחצה. איך אתה מביא לי כזה דבר אחרי שחוויתי כזאת שלמות? אני מהלל? אני מריע מתוך תשורת כאב? או אני מריע מתוך תשורת שמחה? כן, זה ממש כך. ולכן,
ולכן גם ההתמודדות הזאת שהיא אפיינה אותה שיבת ציון ראשונה, שהיא הייתה בעצם ממש בתקופה הזאת, שהיא מבטאת את הקושי ועוד יותר את ההנגדה וההבלטה. אוקיי, מילא אם היינו נשארים בגלות, בסדר, אז אנחנו שמחים בתוך זה. אבל עכשיו אתה מביא לנו, ואת זה מה שאתה מביא בצורה כל כך לא מושלמת. זאת ההתמודדות, וזה בעצם המהות. אז כדי להבין את זה ולחיות את זה בצורה נכונה, כן? ואני אומר את זה כאחד שמבין המהללים שם עם אותם שססים על מה שהשם עשה, אבל גם מתוך ערנות ומודעות אל אותם זקנים שעוד זוכרים את מה שהיה, אני רוצה לתת לנו סוג של פרספקטיבה, המשך הפרספקטיבה, דווקא על התקופה ומתוך התקופה ואופי התקופה שאנחנו נמצאים בה, גם מצד ההיסטוריה וגם מהצד של המחזור השנה, להתחבר ביחד איתכם אל מה שבאמת קורה כאן. כי האמת היא, לדעתי, הנושא הזה הוא קשור לעוד דבר שהוא אחת מהמחלוקות הגדולות בין שתי ברי פלוגתא מהגדולים שבין התנאים, וזה רבי אליעזר ורבי יהושע, שיש להם כמה וכמה מחלוקות בתלמוד, ואחת מהם, אפשר לומר, אחת מה, כאילו שאתה רואה שם במה מדובר, שביניהם מתי נברא העולם? מתי נברא העולם? עכשיו זה ברור שכשהתנאים שואלים מתי נברא העולם על הקוסמולוגיה של בריאת העולם, ושואלים באיזה חודש זה, ואיזה חודש זה היה, הם מספיק חכמים לדעת שהחודשים עוד לא התחילו, עוד לא היה העולם. אז זאת אומרת שברגע שאתה מדבר על מתי נברא העולם, אתה בעצם שואל באיזה מהות העולם נברא, באיזה מהות שאנחנו יכולים לגלות היום בתנועת הזמן ובמאפייני הזמן, העולם בעצם נוסד ממנו. אוקיי? סליחה שאמרתי את זה כל כך מורכב. בדיוק. אלא, מתי נברא העולם? זה מה שאמרתי. ואז שכחתי שאני בישיבה. אוקיי, בכל מקרה, אז הגמרא מביאה שרבי אליעזר סובר שהעולם נברא בתשרי, ורבי יהושע סובר שהעולם נברא בניסן. אוקיי, בסדר, זה נשמע כאילו מחלוקת תמימה כזאת, ולמה על זה אתם רבים? כאילו אפשר לשמוע את האבא אומר, על זה אתם רבים? ואיזה חודש העולם נברא? והם נכנסים אל התנועה של הוויכוח, ורבי אליעזר מביא את רעייתו, כן? וזה מרתק ללמוד את כל הסוגיה, ממליץ לכם בדף י' במסכת ראש השנה. אז הוא אומר, אני יודע שזה היה בתשרי, מפני שכתוב, ויאמר אלוהים תצ'ה הארץ דשא עשב מזריע זרע, עץ פרי, עץ פרי, עושה פרי. אז מתי הדשאים בעצם הגיעו למלוא הבשלתם? ומתי יש לך עץ פרי, עושה פרי, שזה מלמד שהאילן מלא בפירות? מתי האילן מלא בפירות? זה בתשרי, כאשר הדברים הבשילו משך הקיץ והזנים העיקריים של ארץ ישראל נמצאים במלוא הבשלתם. זה עץ פרי עושה פרי. הוי אומר, זה תשרי. אומר רבי יהושע, סליחה, אבל מה שאתה הבאת, אתה הבאת ממה שהשם יתברך ציווה. אבל כתוב אחרי זה, ותוצא הארץ דשא ועשב מזריע זרע ועץ עושה פרי.
ואיזה הוא חודש, לא ייכנס עכשיו למשהו קצת יותר מורכב, באיזה חודש הדשאים מתחילים לצמוח, ובאיזה חודש האילן הוא עדיין לא עשה פרי, אלא הוא יעשה פרי, עץ עושה פרי, אבל לא עץ פרי שהפירות כבר על האילן, ככה רבי אליעזר לומד את זה, אלא עץ עושה פרי, דהיינו שהאילנות הן ביכולת להניב פירות, אבל עדיין הפירות עוד לא יצאו לפועל. זה ניסן, הרי זה התקופה הזאת שכל מי שהולך בחוץ בירך בעזרת השם על היופי של מה? על היופי של מה? אילנות. תחכה עד שהפירות יופיעו. לא, אנחנו מברכים על הפרח, על ההכנתה, על ראשית הצמיחה. על זה אנחנו מברכים כאשר אנחנו מברכים בניסן על האילנות. כן? מה יותר יפה? מה יותר יפה? וזה מאוד קשור, רב ניר, למה שאתה ציינת, את שלושת הדברים שלומדים מהחן, שלא תכונן. כן, זה מאוד קשור, אבל בסדר, המבין יבין בזה. אבל בכל מקרה, אתה, מה אתה רואה? אתה רואה את הדברים שהם עכשיו בראשית הגילוי שלהם. עכשיו, רבי אליעזר לא חולק על זה. מתי שמברכים את הברכה הזאת, זה בניסן גם לשיטתו. אבל רבי יהושע אומר, רבי יהושע אומר שהעולם הוא נברא במצב הזה, המצב שבו הפוטנציאל גלום, המצב שבו הדברים עוד לא נתהוו למעמדם, לצביונם ולצורתם. הם היו עדיין במין מציאות אמורפית שבה האפשרויות עוד לא נתגלו. זה רבי יהושע. רבי אליעזר סובר, לא, רבי אליעזר סובר שהעולם נברא בשלמות. רבי אליעזר כידוע, הוא היה, כידוע, לפי דעות מסוימות, הוא היה מתלמידי בית שמאי, שכמו בחנוכה, כמו בחנוכה, אותו סוג דבר. אתה מתחיל עם השלמות, עם שמונה נרות דלוקים, ומשם אתה הולך ופוחת, כן? ותלמידי בית הלל שאומרים הפוך, כמו רבי יהושע, או מחלוקת אחרת שביניהם, שרבי אליעזר אומר, והמחלוקת המפורסמת בבבא מציע, מתי שהתווכחו ביניהם רבי יהושע ורבי אליעזר, רבי אליעזר חלק על רבי יהושע ועל רוב החכמים, ואמר אם הלכה כמותי אז שהנהר יתחיל לזרום אחורה, והנהר התחיל לזרום אחורה, אז רבי יהושע, הלכה, פוסקים הלכה מנהר, נהר הוא יכול לפסוק הלכה, כן? אז שאם הלכה כמותי שהחרוב יעקר, מה עושה אלו? אז רבי שהוא אומר, פוסקים הלכה, חרובים פוסקים הלכה, כן? והמשיך עד שבת קול יצאה ואמרה, מה לכם? אתם לא יודעים שההלכה רבי אליעזר, כן? ורבי יהושע אומר, לא בשמיים היא. אותה תנועה היא התנועה שמאיפה אני שואב את כוחותיי, מאיפה אני שואב את הכרעותיי, ומאיפה אני פוגש את המציאות כמו שהשם יצר אותו. לפי רבי יהושע, אתה פוגש את זה בהתעוררות שאתה מתעורר מכאן. ובעולמו של רבי אליעזר, אתה פוגש את זה בשלמויות האלוהיות הקיימות במושלמות שלהם. אתה פוגש את מהות העולם לפי רבי אליעזר כשהעולם הוא נמצא במלוא ההופעה שלו. אתה פוגש את העולם לפי רבי יהושע כשהעולם עוד מחכה שדברים יצמחו מתוכו. ממש שתי תנועות הפוכות, שתי התייחסויות. האפשרות שלנו בעצם להתכנס אל המציאות שאנחנו היום חוגגים אותה היא לגמרי תלויה עם הלכה כרבי אליעזר או הלכה כרבי יהושע. וכיוון שהאירוע הזה הוא מתרחש כאן בתוך החודש השביעי הזה,
שבו אנחנו נמצאים בחוויה של השניות, של הדברים שהם אינם נמצאים בשלמות האחדות שלהם. אז מה כמו שאומרים בצבא, צפי פהייה. זה הולך להיות מצב שבו יהיה... מה? זה לא משפט חיובי, אתה יודע... אני יודע בדיוק. זה איכות מפחידה כזאת. אני התכוונתי לזה. דהיינו שזה לא הולך להיות יום שיהיה קל למצוא באחדות כי בעצם כשאנחנו נמצאים במעברי הזמן ובתוך מציאות של שניות, אז השאלה הנדרשת להיענות אליה היא איך אני מתייחס לדברים כאשר הם נמצאים עוד בהתהוות שלהם והם אינם בשלמות שלהם. האם על זה אני אומר הלל? ואין ספק... השניות הזאת, זה רבי יהושע? כן, אז יפה, אוקיי, זו שאלת הבהרה מצוין. כן, כן, השניות היא נובעת מהמבט שמאפשר לך לראות לאן הדברים הולכים, אבל חווה את ההיעדר של החיים שבו אתה נמצא. כן? מי שרוצה עולם שבו אין שאלות, אין קושיות, הולך למקומו של רבי אליעזר. מפני ששם אני נמצא בשלמות האחדותית, המלאה, השלמה והמושלמת, כן? אבל בעולמו של רבי יהושע, אתה נמצא בעולם שבו באמת, באמת אתה נמצא בחוויה כזאת שבה אני בהתמודדות, בתהליכיות, ולכן גם בשניות, ואני אסביר למה אני מתכוון. אני אסביר למה אני מתכוון שניות. אליעזר זה לקבל את יום עצמאות כטוטליות? לא הבנתי את השחרבות. זה לא לקבל את זה, כי זה לא טוטלי. לא, בדיוק, זה לא... רבי אליעזר? מה העברה? רבי אליעזר, אוקיי, בסדר, צריך להגיד את זה עוד יותר מפורש, סליחה, אני קצת רגיל לשירה. אז אני אגיד את זה בצורה חותכת. כן, רבי אליעזר הוא בין הזקנים, שבוודאי בוכה על משהו שהוא כל כך חלקי. כן, בוודאי, כן, אוקיי, צריך להגיד, זה בצורה מפורשת, כן, אוקיי, פיין, בלי רמזים, כן, ברור שנכון, כי תפיסה שדורשת שלמות ומושלמות, אז הוא לא יוכל באמת לחוות כמשהו שהוא גילוי אלוקי, וזה מה שאנחנו מחפשים, לא? את הגילוי האלוקי, בדבר שהוא חלקי. שניות ומציאות של שניות, היא, ופה עכשיו אני מצדד עם רבי יהושע, okay? המציאות של עולם שהוא גשמי, מוטמע בתוך עולם גשמי, החלקיות, ההיעדר והחיסרון. הרי עולם גשמי הוא עולם שבו יש גבולות. ברגע שאני מרים את זה, אז מה אתה רואה? יפה, קופת צדקה, שקיה, כן? או אתה רואה את כל מה שחסר מסביבו שאיננו קופת צדקה. זה חלק מהקופה שחסר. אוקיי, זה חלק מהקופה שחסר, לכן נא למלא. בכל מקרה, כן? לא, אבל אני מתכוון שגבולות... ברגע ש... בסדר, נוריד את הרף פה. ברגע ש... ובסוף, ותיתנו צדקה לישיבה... בסדר, זה... אוקיי. כמו שאמרתי, כן. כבר קצת... לא בעולם הישיבות. בכל מקרה, אז... זהו. אבל לא, בואו נהיה רציניים לרגע. להרבה רגעים, שברגע שאתה מביט על דבר מסוים במסוימות שלו, אז המסוימות שלו היא ניזונית מן ההיעדר, מן העובדה שאין מסביבו הוא. כי אם היה מסביבו הוא, אז הוא לא היה יכול להיות דבר מסוים, כן? תתארו לעצמכם, אם נמשיך עם הדרגה הזאת, עולם שהוא כולו קופת צדקה, אוקיי? כן, לא היית רואה את קופת הצדקה, כן? האמת היא שזה לא פשוט הדבר הזה,
העולם גשמי, עולם נברא, הוא עולם שבמהות שלו הוא בחוץ, הוא יוצר בר, הוא יוצר בר, הוא יוצר חוץ ופנים, ולכן הוא בנוי על חלקיות, והמציאות שמביאה את עצמה, היא חייבת תמיד להיות בשאיפה לקראת משהו שאיננה עדיין השלמות. אוקיי? זה גדר. הרב זה מאותה, זה מאותה... זה גדר. הרב זה מאותה בחינה שבכל אטום קיימים כל היסודות של הטבע? שבכל אטום יש את כל הבריאה בעצם? אוקיי, אני לא יודע. באמת אני לא יודע. בכל מקרה, אז הנקודה הזאת אני רק רציתי להבליט, כן? אז זה יותר ברור, דהיינו ששניות החירות היא היסוד של היותנו קיימים, ולא רק זה, היא היסוד של האפשרות של האדם לפתוח את דרגתו ולפתח את דרגתו מעבר למאיפה שהוא נמצא. הוא היסוד של תהליכיות, אוקיי? בכל מקרה, זה החודש השני. וזה בעצם, עכשיו נגיד את זה בצורה הרבה יותר פשוטה, זה כל היסוד של הזמן הוא בנוי על זה, אוקיי? לכן כשאדם סופר, הוא מתחיל מהסף. לספור זה קודם כל סף. אתה נמצא על הקצה. כל הזמן נמצא על הקצה. כן? אוקיי. עכשיו, ברגע שרואים את זה, ומבינים שיש משהו מובנה בתוך המציאות, הדברים שחז"ל אומרים על החיים וההיסטוריה בכלל נהיים הרבה יותר מהירים. חז"ל אומרים דבר, מה זה קשה? אומרים שכאשר בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני התהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. מכירים את הפסוק הזה? הפסוק השני בתורה. אוקיי, אפרופו שניות. אז הפסוק השני של התורה, היא מתארת לכאורה מצב שהוא מחייב תיקון. נכון? ולכן מיד אחרי זה כשאתה שומע ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, אז הציפייה שלך היא שזה כנראה תיקן את התוהו ובוהו והחושך שהיה על פני התהום, זה תיקן אותו, וברוך השם עברנו את זה מהר, הפסוק השני הזה, עכשיו אפשר לצאת לדרך, כן? כך אכן בעולמו של רבי אליעזר, אבל בעולמו של רבי יהושע, וכך חז"ל דורשים את זה, תוהו זה גלות מצרים, בוהו זה מה שהיינו בבבל, חושך זה יוון, תהום זה התהומיות של הגלות הזאת של אדום, ורוח אלוהים מרחפת זה המשיח. מה אומרים לך בזה? מה אומרים לך בזה? מה אומרים לך בזה? אתם מבינים מה הם אומרים שם? הם אומרים שהעולם הוא מובנה בתוכו תהליכים שמחייבים שנעבור גלויות ושנצא מהגלות ונחגוג את היציאה מהגלות ועוד כמה שנים יעברו עד שנהיה עוד פעם בגלות. וככה הקדוש ברוך הוא אמר למשה כאשר משה שאל את השם יתברך בסנה, אוקיי, אני הולך אליהם וישאלו אותי מה שמך, והשם עונה להם, השם אומר למשה, תאמר להם אהיה אשר אהיה שלחן, כן? אהיה אשר אהיה, כן? עכשיו יש הרבה מה להתבונן, כן, יש הרבה מה לומר על השם הזה, ואני רגיל לומר עליו כל מיני דברים, אבל בואו נתמקד על מה שלפי רש"י אמר לו השם. השם אמר לו, אהיה איתם בצרה הזאת כמו שאהיה איתם בצרות הבאות. What? כאילו, זה מה שאני אמור ללכת להגיד להם? תן להם קצת לשמוח. הרי, תן לי להגיד להם, אהיה. שאני אהיה איתכם תמיד, משהו, כמו שאומרים, לחזק אותם, כן? לקראת היציאה. אוקיי, אז השם אומר, וזה לדעתי בנימת המדרש, בסדר, אוקיי, זה מה שהם יכולים להכיל, אז תגיד להם, בסדר.
אבל מה בעצם השם רצה שידעו? שכל יציאה לגאולה כרוך בחיסרון המחייב דרך המשך שבה אתם עוד לא תיקנתם ויש לכם עוד מה להתקדם. אם עולם היה בתכלית שלו, בתנועתיות שנמצאת פה, את ההימצאות של שלמויות, היה מספיק. אני לוקח אתכם, מצוין, יוצאים לגאולה, אומרים הלל. על מה אנחנו אומרים הלל, ריבונו של עולם, ביציאת מצרים? על מה אנחנו אומרים הלל? אתם יודעים מה קרה בספירת העומר אחרי שיצאו? נכון, היה טוב כמה ימים, כן? עד קריעת ים סוף. אבל מיד אחרי קריעת ים סוף, אז כולם מרים. ואז יש לנו יש לנו את העמלק שבא ונלחם איתנו, ויש לנו את הטרוניה והתלונות וכל ההיסטוריה שאנחנו מכירים של איך אנחנו נראינו, כן? שבעצם מהווה מיד ביציאת מצרים גילויי החיסרון שאנחנו צריכים ללכת בהם להמשיך בתיקון. כמו שדיברתי על זמן, אז הזמן הולך ועוזר. אז לכן אני יודע כבר לשמור על עצמי מהסף של הספירה. ואני רק רוצה שנכיר ונוקיר, קודם כל, אם כן, אם לא הגענו אל התמונה הגדולה, אני כן לפחות יכול להציע לכם את ראשית ההסתכלות על היום הזה. כל הימים שאנחנו חוגגים אותם הם ימים שבהם אנחנו אומרים הלל לבורא יתברך על מה שהוא עשה, למרות שיש עוד הרבה מלאכה לפנינו. וכאשר אנחנו יוצאים ומברכים על ראשית הכנתה, את הברכה שלא חיסר בעולמו כלום, וברא בו אילנות של הנות והם בני אדם, להכחיש את הטובה הזאת, היא לא רק להכחיש את הטובה הזאת, היא בעצם להכחיש את עצם היותנו בני אדם, היא להכחיש את עצם המציאות של עולם שואף, שבמהות שלו, הוא נשאר לעולם אלם, זה הפירוש המילה עולם, הוא נשאר לעולם אלם, עד שאנחנו נגיע למתי שצמח דוד יופיע, הצמח שכל פעם שאנחנו מדברים עליו, מצמיח קרן ישועה, אנחנו בעצם מכריזים, אנחנו יודעים השם, שאנחנו נמצאים בתוך השלבי התהליך שבו הדברים הם חייבים את זמנם להופיע. וכמו שאני לא הייתי רוצה להגיד לילדה המתוקה הזאת. מה? נוגה. תתבגרי כבר. מפני שהחן והיופי הם נמצאים באותה ראשיתיות שיוצרת את התקווה ואת האפשרות הולכת ומתממשת. ככה גם היום הזה. הוא מחבר אותנו אל עצם החיים בטוב שתמון במתנה הניתנת ובשאיפה שאותה המתנה מעוררת. וככה עם כל החיים, וככה עם כל הימים, וככה הוא הזמן, הוא מהול בשתי התנועות. אין ויש. אוקיי, עכשיו, באיזה צעד אתה מוצא את עצמך? אבל נכון, כשהכל עולה השמיימה, אז אולי קשה להבדיל בין אלה שבוכים ואלה ששמחים, והמהילה הזאת שבין שני הצדדים לדעתי היא מהילה שהיא גם בליבנו, גם בתוכנו, והיא ראויה להיות כך. עכשיו, כיוון שנתתי
הטייטל לשיעור הזה קצת פרובוקטיבי, אבל אולי רק אתה יודע מה הכותרת. אז אני רק רוצה לומר, קראתי לשיעור הזה קדיש למדינת ישראל. ועכשיו אני רק רוצה לומר למה קראתי לזה, כן, זה היה כדי ש... סתם התרגלתי לתת כותרות פרובוקטיביות לצורכי המדינה, אבל אני באמת, אני בשנה של אבלות על האימא שלי, וואלה, מה זה אני שם לב, כמה קדישים יש במשך התפילה, זה לא יאומן, כמה פעמים אנחנו אומרים קדיש. כי בעצם כל פעם שאנחנו מסיימים חלק, יחידה, בתוך התפילה, אז אנחנו צריכים להגיד קדיש. חלק מאיתנו אני משער שיש חוויה כזאת בשחריס שקוברים את, את המייס וממשיכים הלאה. אבל לא, לא, זה לא הכוונה כמובן, אלא ש, שאנחנו... חלק, אנחנו על כל חלק, אבל לא, לא. אבל זה ברור, ברור שהקדיש, ברור שהקדיש שייך אל הקצה. ולכן גם היתום הוא קיבל את המתנה, וזה באמת מתנה גדולה, באמת מתנה גדולה, לומר את הקדיש אחרי שנפטר אחד מהקרובים אליו. אותו הדבר, אני אומר קדיש כשאנחנו מגיע אל הסוף. ואני אומר קדיש כשאני מגיע לסוף, מפני שאותו סוף הוא בעצם התשתית והנדבך למה שהולך להופיע בעקבותיו ועל גביו לצמוח ממנו. והנה הדבר היפה, ופה אני אעצור, אני חושב שזה 35 דקות, אני באמת בצדק, שאומרים יתגדל ויתגדל שמי רבה ויאמר דברך יבוטי העולם שבו אתה בראת אותו כרצונך השם, כרצונו, וימליך מלכותי, וימליך את המלכות שלו, יצמח פה קנה, כן, ויצמיח, כן, את הפדיון של, יצמיח. ואז האומר, הוא פונה לכולם מסביב, בחיי חון, וביומי חון, ובחיי דחול ישראל. What? You were just talking to God. כאילו היית באמצע בדיוק לדבר עם הקודש ברוך הוא. מה פתאום שעכשיו אתה מדבר איתם, בגוף שני? אתה מבין? אתה כאילו יתגדל ומתגדל שמי רבה, אני ממה זה בהתעלות בחיי חול ויום החול, אני מדבר איתך. כן, אני כל פעם כשאני אומר קדיש, אני מנסה כאילו להרב איכשהו את אלה ש... אני מדבר איתכם, כאילו, אני מדבר איתכם, כן? מה זה הדבר הזה? הוא כל כך, הוא פשוט יפה. יפה, אני אומר, יפה לעבר, להתבונן כך. מפני שאני יודע שאימי זיכרונה לברכה, ואני יודע שכל מי שנפטר, הנחמה הגדולה, באמת, באמת חברים, הנחמה הגדולה היא שאני רואה בחלקיות הזאת של מי שנפטר, התרומה החיונית שהייתה נדרשת להתקדמות לקראת העולם שעל כולנו לדמיין ולראות בשלמות שלו. לא להפסיק לרגע לחלום ולחזות את החזון הגדול, ולא בעקבות זה חלילה לזלזל במי שנעלם לפני בו העת, מפני ש אמא, מי שהיה שהלך לפני שהגענו לאותה שלמות היה קריטי. ולכן אני מברך אתכם בחיי חון וביומי חון, שתזכו לראות את זה. אבל הם יודעים גם שאני מברך אותם מתוך זה שאיבדתי מישהו שלא הגיע להיות בין אלה שיראו את הקץ. הם יודעים שאני אומר את זה מתוך זה שעכשיו סיימתי יחידה בתפילה או בתנועה הנפשית שלי לקראת קרבת אלוהים, שלא הגיע אל השלמות. נכון, נקבל את זה, ובאמת יתגדל ויתקדש שמו בזכות ובעקבות אותם כוחות של גדלות שנזרעו בתוך המציאות, ושלא איבדו את התקווה לקראת הקץ שיבוא וישלים, ונגיע לאותו עולם שרבי אליעזר חולם עליו, ונגיע לאותה מציאות
שבה פשוט כולנו נשב בהתעלות רוחנית ותודעתית, העולם באמת יתמלא ומלאה הארץ דעת אדוני, דעה שזה שנת ה-74 של המדינה שלנו, דעת כמים לים נכסים, בעזרת השם. חזק וברוך.